נציב יום יעקב בן אמברי ואשתו רבקה בת בג'ת שושנה יזכו לחזרה בתשובה שלמה ואמיתית, בריאות איתנה ויזכו לחן ויוצא חלציהם לראות פני משיח צדקנו בגאולה הקרובה, אמן. אנחנו ממשיכים בביאורים ומעשים מתוך אגדה של הרב שטיינמן בחלק של נרצה. בפיוט תמימיו יאמרו לו. בספר משנת חכמים למהרם חג'יז במעלת האימה ויראה באות רש שין כף. הובא בשם הארי זיכרונו לחיי העולם הבא. מעשה באותו אדם שהיה מניח בארון הקודש כל שבוע שני לחמים לאלוקים. והיה חושב שהקדוש ברוך הוא אוכל זאת. ובאמת השמש היה אוכל את הלחמים. הוא שמע שהקדוש ברוך הוא אין לו נחת רוח מאז שפסק שתי הלחם מבית המקדש, לחם הפנים. הוא אמר, מה הבעיה בליבו? מה הבעיה? חסר לקדוש ברוך הוא לחמים, אני אביא לו לחמים. אז הוא היה לו חמים, אופה לחמים, ושם אותם באכל הקודש. והיה בא מוצא שבת, רואה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אכל אותם, לא נשאר כלום, היה מבסוט, וככה היה עושה כל הזמן. מי היה אוכל אותם? השמש. פעם אחת מצא הרב את היהודים מניח את הלחמים בתוך ארון הקודש. הרב תפס אותו על חם שהוא שם לחמים. אז הוא גער בו. כעבור זמן קצר הגיע לרב שליח מיוחד מביתו של הארי הקדוש ואמר לו בשם הרב האלוקי, לך לביתך וצב לביתך, כי למחר בעת שהיה לך לדרוש, מות תמות. הוא כבר יצא בשמיים הכרוז על כך. וזאת, משום שהמעשה שנעשה בתמימות, על ידי היהודי, לא היה צריך לגער בו. והוא גער בו. הרב הלך מיד לביתו של הארי, ושאל מה פשעו ומה חטאו. השיב לו הארי שמיום שחרב בית המקדש לא הייתה לקדוש ברוך הוא כזו שמחה במצווה של יהודי. וכיוון שבגללו יפסיק היהודי לעשות זאת, הרי הוא חייב מיתה. ואכן הוא נפטר בשעה שדרש. שואל הרב שטיינמן, צריך להבין, כי לא הייתה לקדוש ברוך הוא יותר שמחה במצוות של היהודים, שכל היהודים הגדולים והצדיקים עשו משך הדורות, מאז שחרב הבית עד עכשיו, רק היהודי הזה מטמיע. אמנם, ודאי כל מצווה שעושים, בכל לימוד תורה שלומדים, יש לקדוש ברוך הוא נחת רוח מכך. אבל זו הייתה מצווה שאינה בחשבון המצוות, אלא יהודי בתמימותו. ולכן הקדוש ברוך הוא שמח בה מאוד, ובשמיים הכל מחושבן היטב. זאת אומרת, בואו נפרק את זה קצת. כשיהודי עושה מצווה בתמימות, בתמימות ממש, באהבה לשם, בערגה לשם, והוא רואה את הצער של השם, הוא שומע שהרב אומר שהקדוש ברוך הוא בצער ואין לו נחת רוח מאז חרב הבית בגלל שאין את לחם הפנים, אז אומר מה הבעיה? לא הבנתי מה הבעיה. שני לחמים אני אכין, אני אכין, הוא היה מכין. והוא מאמין ומבין שהפשט של מה שהוא הבין זה הפשט. הקדוש ברוך הוא חסר לו את הלחמים האלה. לחם הפנים, אז הוא הכניס אותם בפנים, בתוך ההיכל. בהיכל השם הכניס אותם בפנים. והוא ראה זה עובד, כל מוצא שבת לא נשאר כלום. והיה מכין בשמחה. התמימות הזאת, אצל הקדוש ברוך הוא מסתכל על הפנימיות של הבן אדם. לא על המעשה החיצוני, הפנימיות של האדם.
מצד שני, מה צריך הרב למות? מה, אם בן אדם רואה מישהו מכניס לחמים בתוך ההיכל, אז מה, זה נורמלי, יביא עכברים, יביא זה, מה, מה, מה הולך פה? כן, אבל צריך לפנות ליהודים, מה אתה עושה? לשאול, מה קרה? ואז הוא היה שומע, שהוא שמע בדרשה שככה וככה, אז הוא יאמין שיהודי תמים, והיה מסביר לו. הכוונה היא כך ולא כך וכך וכך, אבל הוא ישר גער בו. והיהודי הזה הצטער, כי הוא לא יכול יותר תמיד לרצות ולעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, נהיה לו צער גדול. לא רק שפגעו בו עכשיו, כי הוא עשה מעשה טוב, הוא ראה שהקדוש ברוך הוא אכל כל שבת. הוא לא יודע שהשמש אכל. ופתאום הרב ככה גוער בו, כאילו עשה מעשה נפסד. אז צריך להיזהר בכבודם של הבריות ולברר את הדברים וכו' וכו'. בפיוט, אדיר הוא, בחור הוא, גדול הוא, דגול הוא, דגול הוא. בגמרא במגילה קפה, מובא, ההוא דנחית כמד רבי חנינה. אמר, האל, הגדול, הגיבור והנורא, האדיר והחזק והאמיץ. אמר לי, סיימתן הוא נשבחי דמרח? סיימת את כל השבחים של הקדוש ברוך הוא? השתה הנטלת, אילב דקטבין הוא משה באורייתא, ועתו כנסת הגדולה ותקנין הוא, ענן לא אמרינן להו, ואת אמרת כולה היי. זאת אומרת, הוא הפריז בשבחים של הקדוש ברוך הוא, ואמר, האל הגדול הגיבור והנורא, זה אנחנו אומרים. והוא הוסיף, האדיר והחזק והאמיץ. אז הוא אומר לו, זהו, סיימת את כל השבחים של הבורא. שש, הגדול הגיבור והנורא, האדיר וחזק ועמיד. שישה שבחים מצאת לקדוש ברוך הוא, סיימת את הכל, זהו. אנחנו, את השלושה האלה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אם לא היה כותב את זה משה בתורה והיה כתוב את זה כפסוק, ובאו אנשי כנסת הגדולה ותקנו את זה לנו בתפילה, לא היינו אומרים אותם. לא היינו אומרים אותם. ואתה אומר את כל אלה, משל לאדם שהיו לו אלף אלפי אלפים דינרי זהב, והיו מקלסין אותו בדינרי כסף. האם זה לא גנאי בשבילו? אחד יש לו מיליארדים, ואומרים, אתה יודע, יש לבן אדם הזה אלפים. זה לא מבייש? וכאן אומרים, אדיר הוא. אז שואל הרב שטיינמן, אז איך פה כל הפיוט הזה, רק שבחים לקדוש ברוך הוא. אדיר הוא, בחור הוא, גדול הוא, דגול הוא, הדור הוא, ותיק הוא, זכאי הוא, חסיד הוא, וכל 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 וכל. פיוט שלם שרק שבחים לקדוש ברוך הוא. כמה מיני שבחים על הקדוש ברוך הוא? ומה, לא חוששים לדברי רבי חנינה, שאמר לא להרבות בשבחים, משום שסיימת את כל השבחים של הקדוש ברוך הוא? כאילו, אתה יכול למנות בכלל את השבחים? לעלה, לעלה, מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה. איפה, כמה אפשר לשבח? אי אפשר לשבח את הקדוש ברוך הוא. אז איך זה פה קבעו בפיוט להגיד שבחים כאלה? אז בטור, באור החיים סימן קוף יוד ג' הביא את שיטת רבי יצחק. שהאיסור להרבות בשבחים זה רק בתפילת 18. אבל בשאר דברי תחנונים מותר. אמנם מדברי הרמב״ם נראה שאסור בכל עניין. הבית יוסף הוכיח שאנו נוהגים כרבי יצחק. זאת אומרת שאפשר להרבות בשבחים בתחנונים וכו'. למה? דהילו לפי הרמב״ם יש להיזהר מלומר מה שכתוב בכתר מלכות, ששם מזכירים הרבה שבחים. וכמו כן הביא בדרכי משה, שעל זה סמכו לומר תחינת עננו אדוני עננו המסודר באלף בית,
בכל אות היא תואר בפני עצמו. בהרבה תפילות כדומה לאלו. הרי שאנו מזכירים אותו בהרבה שבחים, וכשיטתו של רבי יצחק, שמובא באור החיים, סימן קופיות ג' בטור, שהאיסור הוא רק ב-18. טוב, שואל הרב שטיינמן, יש להבין מה החילוק בין תפילת 18 לבין שאר תחינות ותחנונים, שלהרבות בשבחים של הקדוש ברוך הוא בתפילת 18 אסור יותר משלושה, האל הגדול, הגיבור והנורא. ולמה בתחנונים ובתחינות מותר? אלא הוא אומר, צריך לומר שבתפילת 18 אנו עומדים לפני השם. בכל תפילה, כל טבע שבתפילה עושה תיקונים. כך תקנו אנשי כנסת הגדולה, שכל טבע היא מותאמת, מתוכננת, ופועלת פעולות ועושה תיקונים. וזה המזון של כל העולמות. בזה אנחנו מזינים את כל העולמות. בשעה שכזו, כל טבע צריכה להאמר עם כל העומק שבה. אמנם זה לא לפי השגות השכל שלנו, אבל אנשי הכנסת הגדולה שהיו כולם קרובים לנבואה, וביניהם נביאים ממש, הם השיגו את הכל. הם הכניסו הכל בתוך תיבות התפילה. באופן שאף על פי שאין אנו משיגים, הן כבר פועלות. אתן לכם משל. אדם לא למד נגינה מעולם. לא למד נגינה מעולם. הביא אותו ליד פסנתר, ואמרו לו, אתה רואה זה, הקליד הזה, מספר 1, זה 2, זה 3, ולפי זה סימנו לו. צריך ללחוץ 1, 4, 5, 7, 8, 9, 2, 3, 7, 9. זה הסדר בקצב של דורי מפסו לסידו, נגיד. ואתה תלחץ ככה וככה. הוא לא יודע אפילו מה הולך לעשות. אבל הוא לחץ, יצא סימפוניה. הוא לא מבין מה הוא עושה. הוא יודע מה כתוב שצריך לעשות. אנחנו מדברים, ולא יודעים מה הכוונות שיש בזה, ומה תכננו בזה אנשי כנסת הגדולה, ואיך זה פועל על העולמות, ואיך זה משפיע שפע על העולם. אנחנו לא מבינים מה אנחנו מדברים בדיוק. אפילו את הפשט של המילים, יש הרבה אנשים לא יודעים בכלל מה הם מדברים. אבל אם אתה אומר את כל זה כמו שהם תקנו, אתה פועל בעולמות ומזין אותם וכו'. אבל אם מוסיף, כיוון שהוא לא מבין את עמקות השבח שהוא אומר, אף על פי שמבין לפי המושגים שלו מה הוא אומר, האדיר, האמיץ וזהו, מבין מה הוא אומר. אז אומרים בזה, למי נאה למלל גבורות אדוני? למי? למי נאה למלל גבורות אדוני? למי שיכול להשמיע כל תהילתו. יש מישהו שיכול להשמיע את כל תהילתו? אפשר לגמור את השבחים והתהילות לקדוש ברוך הוא? לכן אומרים, המהולל בכל התשבחות. אל ההודעות, אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים וכו'. אנחנו לא יכולים לפרוט. אנחנו יכולים להגיד שהוא כולל את הכל שבכל שבכל. אבל לפרוט זה רק מקטין. זה כמו להגיד לאחד שיש מיליארדים, אתה יודע כמה אלפים יש לו? זה צחוק. אמנם כל זה אמור רק בנוגע לתפילת 18, כי שם הסברנו שכל מילה וכל טבע היא בדיוק מתוכננת כמו בקלידים של הפסנתר. לעומת זאת, בשאר התחנונים, שכל אחד ואחד אומר אותם לפי הבנתו הפשוטה, שם הוא יכול להרבות בתארים ובשבחים לפי הבנת שכלו. רואים? שהבן אדם רוצה לשבע את הבורא, מה מסכן, אבל מה הוא יכול להגיד? בסדר, זה אומר, האדיר, הבחור, הגיבור, הדגול, ההדור, הוותיק, הוא יכול להגיד מה שהוא יודע להגיד, אבל רואים שהכוונה שלו היא לשבע את הבורא במה שהוא יודע, במה שאפשר לו, לפי שכלו. אז זה כן אפשר, לפי רבי יצחק. יתרה מזו, כל אחד ואחד חייב להודות לשם יתברך על רוב חסדיו.
הקדוש ברוך הוא מרבה איתנו חסדים לאין ספור, וצריך שכל אחד ואחד יודע לקדוש ברוך הוא על רוב חסדיו. מי שלא מרגיש חיוב להודות, אין הפירוש שחסרה לו איזושהי מדרגה, אלא יש בו חיסרון גדול שמסמל את פחיתות הנפש שלו. אדם שלא מורגל לשבח ולהודות לאלה שעושים אותו חסדים בני אדם, אז הוא גם לא יגיע לשבח את הבורא יתברך. ואם הוא היה רגיל לשבח את הבורא יתברך, ודאי שגם הם שבח בני אדם. אבל חייב אדם להודות על רוב חסדיו של הקדוש ברוך הוא. בשל כך, בברכת מודים דרבנן, שבתפילת 18, מעריכים יותר מאשר בשאר הברכות. עוד לא מודים דרבנן, לא במודים, במודים שאומר השני הציבור. במודים הזה מעריכים יותר, לא למהר שם. מודים, אנחנו לא הכי אפשר להגיד, מודים אנחנו לא חדשו, מודים, מודים, מודים. כשמודים, לא אומרים בן אדם, תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה על מה שעשית, מעריכים, בשביל להראות לו עד כמה, כי זה מילים קצרות, כמה, אבל אתה צריך להראות שאתה מתפעל, במודה, במשבע, צריך שם להעית קצת, להעריך. וזה חיוב גדול להודות לשם יתברך על רוב חסדיו ורחמיו. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא במודים דרבנן על זה שאנחנו יכולים להודות לו. אנחנו מודים לו גם על זה שאנחנו יכולים להודות לו. ממשיך הרב שטיינמן, ככל שנוסיף בשבחים ובתוארים לשם יתברך, כן תגדל בלבנו הרגשה והצורך להודות לו. ומטעם זה אנו מרבים בתארים, אדיר הוא, בחור הוא, גדול הוא, דגול הוא וכו'. כי בעת אמירת האגדה צריך להרבות במיוחד בהודעה לשם יתברך. ועל ידי ריבוי השבחים והתארים תגדל כאמור ההודעה ותיכנס יותר בלב אהבת השם. כמובן מדובר פה בפיוט בסוף ההגדה של פסח. אחרי שהתפעלנו מכל מה שעשה איתנו השם וזכרנו את יציאת מצרים שהיינו עבדים ויצאנו לחירות וקיבלנו ודיינו ודיינו וכל מה שקיבלנו וקיבלנו וקיבלנו, עכשיו נשארים בסוף הערב לפיית להודות לשם ומרמים בתארים ובשבחים לקדוש ברוך הוא. וככה אנחנו מכניסים בעצם בלבנו את ההרגשה והצורך להודות לשם יתברך. ועל ידי זה נכנסת בנו אהבת השם יותר ויותר. כי אין זה מצינו ברשי, בשיר השירים ג' י' א', שאל רבי שמעון בר יוחאי את רבי אלעזר ברבי יוסי. שאל אותו, אפשר ששמעת מאביך מהו בעתרה שעתרה לו אמו? שמעת איזה פירוש בזה, ביאור בזה? אמר לו, כן, משל למלך שהייתה לו בת יחידה והיה אוהבה ביותר, לא זז מחבבה עד שקראה ביתי, לא זז מחבבה עד שקראה אחותי, לא זז מחבבה עד שקראה אמי. ועמד רבי שמעון ונשקו על ראשו. אם אתם זוכרים, למדנו את זה בהתחלה. הקדוש ברוך הוא קרא לנו ביתי. ביתי זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא משפיע על הבת. אבא משפיע על הבת שלו. הוא נותן לה מזונות, הוא דואג לה הכל. אז היא מושפעת ממנו. לא זז מחבבה, הקדוש ברוך הוא כל כך חיבב אותנו וחיבב וחיבב עד שקראה לה אחותי. אחותי זה כבר שווים, אח ואחות זה שווים. אז כבר משווה הקדוש ברוך הוא מרוב חיבה אותנו אליו כמו אחות. לא זז מחבבה עד שקראה אמי. הקדוש ברוך הוא כל כך אומר, אני כבר מושפע מכם, אתם משפיעים עליי. כאילו אני, כאילו אני נצרך לכם. אתם כמו אמא שלי.
ואני כאילו הבן שלכם. ככה החיבה של הקדוש ברוך הוא. עמד רבי שמעון בן שקו על ראשו. אמר לו, אם לא באתי לעולם רק בשביל לשמוע את זה, היה כדאי. וכך צריך כל אדם להשתדל להכניס בליבו אהבה לשם יתברך, על ידי שיזכיר את רוב גודלו של הקדוש ברוך הוא, גבורותיו ונפלאותיו. וזה מותר, לפי רבי יצחק, וכך נוהגים, להרבות בשבחים, ולכן הפיוטים מלאים בשבחים לקדוש ברוך הוא. אבל ב-18 אין להוסיף יותר מהאל הגדול, הגיבור והנורא, וגם זה צריך להבין, כן? ואמרנו שהגדול אומר, אבו דרהם, האל הגדול, זה שהוא מלך על המלאכים. הגיבור, זה על עולם הגלגלים. והנורא, זה על עולם המעשים. אל עליון, שהוא עליון על כולם. עד כאן המשך יבוא.